שניצלונים אפויים בקלי קלות, ללא טיגונים ומאמץ, יצא קריספי ומעולה. רצועות שניצל אפויות. יש לי כאן חזה עוף שאני פרסתי לחתיכות די עבות, לרצועות כאלה. אנחנו פורסים לכאלה רצועות עבות כדי שהשניצל באפייה לא יתייבש. עכשיו אני לוקחת ביצה, טורפת אותה, אני מוסיפה קצת מים, משהו כמו כף, משהו כזה, גם מלח וגם פלפל, קצת מלח, דרך חצי כפית, אולי פחות, לפי הטעם, קצת פלפל שחור. ואני טורפת. זהו, עכשיו לפירורי לחם, לציפוי. יש לי כאן ככוס פירורי לחם עבים, כוס וחצי, אפשר גם פירורים דקים, זה בסדר. שמתי כרבע כוס סומסום. עכשיו מה שאני צריכה לעשות זה להוסיף שמן ולעשות מהעיסה משהו חולי כזה, חול רטוב, ואז בזה אני טובלת את השניצלונים. אני אוסיף לפי הרגש. בואו נראה. עוד טיפה. זהו. זה נראה לי שזה מספיק. עכשיו אני לוקחת את התבנית שאני אופה עליה ואני מרססת עם תרסיס של שמן, אפשר למרוח גם שמן ככה. לוקחת את נתחי השניצל, טובלת קודם בביצה, ולאחר מכן היטב בפירורי הלחם. זהו, אני מניחה בתבנית. ככה אני מסדרת את כל הנתחים. אני אכניס לאפייה של כבין 15 עד 20 דקות בחום גבוה, עד שהשניצלונים זהובים. אבל להיזהר לא לייבש את זה, כי זה מדובר בחזה עוף וזה לא טיגון, זה אפייה. ולאחר מכן התקבלו לי שניצלים ממש טעימים וקריספים, וזה משהו שיכול להחליף בקלות את הטיגון. לפני האפייה אני יכולה גם קצת להתיז שמן בתרסיס טיפה קטנה מלמעלה של השניצלונים, שהם לא יתייבשו. כשעושים עם פירורים יותר דקים הציפוי הוא הרבה יותר סמיך ולא רואים ככה את הגוף של השניצל, אלא הכל מתכסה יותר טוב בציפוי. כל אחד יחליט מה שטוב לו וטעים לו. זהו, תקף נשלח לאפייה, מיד אני אסיים לצפות הכל ואני אשלח לאפייה.